צחוקים. נו. יאללה, אמיר. בלי לצחוק צחוקיות. קיצור, איזה אחד הולך לרופא, אומר לו וואלה, לא הולך לי עם אשתי כבר מלא זמן, הרבה זמן לא תקעתי אותה. אומר לו וואלה, יש לי תרופה הכי טובה בעולם, שים 10 אגורות צד שמאל, תעשה ככה, 10 אגורות, 10 אגורות. הולך הבית, עושה מה זה וזה, 10 אגורות, 10 אגורות. חוזר לרופא, אומר לו מה זה, מה, למה עדיין לא הולך לי עם אשתי? אומר לו, שים 10 אגורות צד ימין גם, ותעשה ככה. 10 אגורות, 10 אגורות. 10 אגורות, 10 אגורות. הולך, אומר 10 אגורות, 10 אגורות. חוזר אל הרופא, כולה עצבני, אומר לו, מה, אני כמו איזה מטומטם, עושה שעתיים 10 אגורות, 10 אגורות. זה לא הולך לי וזה, מה הולך? אומר לו, שים חצי שקל מאחורה, זה המשך התרופה. עושה ככה, 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל. 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל. בסדר, הלך, עשה 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל. חוזר אליו, כולו בעצבים וזה, מה קורה, למה לא... אומר לו, הנה, שנייה, הנה, זה סוף התרופה, עכשיו תשים שקל מקדימה ותעשה ככה. 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל, שקל. 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל, שקל. בסדר, הולך וזה, הוא הולך לאשתו וזה, כולם מבסוט. הוא אומר לו, וואי, סוף התרופה וזה. הולך עושה לה 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל, שקל. היא כולם מבסוט, הוא אומר, וואי, איזה תרופה וזה. תמשיך. עושה לה 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל, שקל. 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל. אומר, לא, עושה לה 10 אגורות, 10 אגורות, חצי שקל. 10 אגורות, 10